שלום לכולם, ערב טוב, כל מי שהצטרף אלינו באשר אתם. תודה שהצטרפנו לוובינר המיוחד שלנו עם דוקטור אסף צחור. הוובינר הזה הוא חלק מסדרת וובינרים שאנחנו עושים ביחד עם כקהילת SDGs, Sustainable Development Goals, מה שמונח לכם מול העיניים על המסך, ישראל ו-SDGs ישראל, בשיתוף עם השגריר גדעון בחר ומשרד החוץ. גדעון הוא השליח מיוחד של ישראל בנושא, והוא איתנו בסדרה, הוא הרסיבר, הוא חלק מהשיחה. פה נעסוק היום בסדרה, אנחנו נבחון את הלקחים המרכזיים מהתקופה האחרונה, הידועה בקוד קורונה, ואנחנו חושבים שהייתה הרבה הזדמנות ללמידה, ואנחנו ביום של אחרי הקורונה, בסדרה הזאת כאמור בוחנים לקחים מרכזיים מהתקופה, וקצת מה שניתן לחזות ולראות קדימה, מה חוזה לנו העתיד. היום נדבר עם דוקטור אסף צחור. אסף מנהל תחום ביטחון מזון עולמי במכון המחקר לסיכונים קיומיים, הוא בביזנס של קיימות, באוניברסיטת קיימברידג'. במקביל אסף משמש חבר סגל במרכז לביטחון מזון עולמי גם בקיימברידג'. הוא למד ועבד במשולש הזהב, מוסדות המשולש הזהב באנגליה, מי שמכיר שזה אוניברסיטאות של אוקספורד, לונדון וקיימברידג', והיה עמית מחקר באוניברסיטת קולומביה בניו יורק בתחום פיתוח בר קיימא, וזוכה מלכת הלורד ויינפלד למדעי הסביבה בבאביולל קולג' באוקספורד. הוא עמית בחברה הגיאוגרפית המלכותית של בריטניה, ומומחה לפיתוח בר קיימא בפורום הכלכלי העולמי, לדעתי הוא מדען, תתקן אותי, כבר 15 שנה, נכון? משהו כזה, כבר הוא הרבה זמן בעניינים. ואת השיחה ננהל במעגל של היצע, אני אציט את המעגל עם כמה שאלות מנחות שתכף יעלו, שיתנו לנו מיקוד ויאפשרו לנו בעצם לקחת הרבה מאוד ידע ואקספרטיז ולהוריד אותם קפסולת אימפקט שמישה לערבים מכם. אז אסף ייקח את הזמן ויענה על השאלות האלה. בסוף אני אבקש מגדעון בחר להיות המגדל פיקוח ולעשות את הרידבק ולהגיד לאסף מטעמנו ומטעם המקשיבים מה הוא שמע שאסף אמר. ובסוף המעגל נאפשר כמה דקות לשאול שאלות, או אם אתם בבית רואים שגדעון לא שמע משהו שאסף אמר, וכיוון שאסף הולך להגיד רק דברים חשובים, חשוב לאמר, אתם מוזמנים לכתוב לאור, או על השאלות, תוך כדי איזה שאלות יש לכם, ואיזה הערות, כיוון שאתם נרשמתם באקטיב, באתר שיש לכם כתובות, אולי נוכל אפילו לשתף אתכם במה נכתב אחרי השידור. זאת אומרת, זה וובינר עם המשכים. אנחנו נשתדל לענות על כמה שיותר מהשאלות בזמן הקצר. אם תרצו, נשמח לשמוע ממכם גם את הרידבק שלכם, מה שגדעון כאמור לא שמע, אנחנו קוראים את זה רידבק, רידינג בק, אוקיי. ותוכלו לשלוח לכתובת מייל, נשים על המסך בסוף האירוע. אסף ידידי, ברוך הבא, איזה כיף שאנו היום בערב הגיע, ממש ממש חיכיתי לזה מאז שיחתנו. השאלה הראשונה ששאלתי את אסף, בתוך מה הלקחים והתובנות המרכזיים שלו מהתרגיל האחרון, מה למדנו מאז ינואר האחרון, ברבעון הראשון של השנה, גם כחוקר וגם מנקודת מבט הארגון שלך, ובשפה שלי אקספרט, אתה מסתובב בעולם ורואה את זה ממוף הציבור. השאלה השנייה שניכנס אליה ברשותך זה מה הדאגות, איזה דאגות, concerns, דברים שעלו, מחויבויות, כי אנחנו יודעים שגם בשיחה הרבה אפשרויות חדשות נפתחות, אז מה הקונסר שלך ליום של אחרי? והשאלה השלישית שעליה תלוי כל העתיד, זה מה העתיד שנראה אפשרי? איפה אתה רואה אור בקצה, במקרה שלנו זה בקצה המקרר, בקצה השרשרת האימפקט האדירה שעליה אתה יושב. אז אני ממש שמח לפגוש אותך בשם כולנו, הבמה שלך. תודה רבה, שומעים אותי טוב? יופי. תודה רבה על ההזמנה, זה אירוע מיוחד ואני שמח שכולם מתכנסים סביבו,
וזו פריבילגיה לחשוב ביחד על הסוגיות האלה. אני אנסה, הכנתי איזושהי פרזנטציה, אז אני אנסה לדלג משאלה לשאלה, בתקווה לענות על רוב הדברים. קצת לעשות סדר ולדבר באמת על, על שלוש הסוגיות, לנסות לשזור לתוך התמונה הזאת את יעדי פיתוח בר קיימה של האום, ולראות איך מערכת המזון העולמית, שהיא גם מחוללת של המגפה, זו בכל אופן התזה שאני אבקש להציג, גם אחת הנפגעות המרכזיות של המגפה, וגם עומדת בלב של לפחות 13 מתוך 17 יעדי פיתוח בר קיימה של האום, ארוכה להתמודד באמת גם עם האירוע הזה, גם עם אירועים עתידיים, ואלה תיקונים אפשר לעשות בהקשר הזה. אני אנסה לשתף מסך. רואים? יופי. טוב. ככה. אז רואים את המצגת, כן? אוקיי, יופי. אז ככה, נעשה רגע סדר קצר בדברים. מגפת הקורונה, מה שאנחנו מכנים COVID-19, היא מגפה שנגרמה על ידי וירוס הקורונה החדש, שהשם המדעי שלו זה SARS-CoV-19, וחשוב להבין את זה כי הווירוס הוא וירוס זואונוטי, המחלה היא מחלה זואונוטית, זואונוטית מלשון זו, שקשורה לבעלי חיים, באותו אופן שאנחנו מכנים גני חיות, נוסוס זה מחלה, ומדובר על מחלה מדבקת שמועברת בין מינים. אז הווירוס, וירוסים מהסוג הזה מועברים באמצעות וקטור או איזשהו גורם, הקהילה האפידמיולוגית מכנה אותו וקטור פתוגני. האורגניזם הזה, הוקטור הפתוגני, לא גורם את המחלות, אלא הוא מעביר את המחלות. ההנחה נכון להיום, שבמקרה של וירוס הקורונה החדש, מדובר בעטלפים, עטלפים נשאו את הווירוס והעבירו אותו לבני אדם, יכול להיות שהיה מעורב בתמונה איזשהו סוכן מתווך, איזשהו וקטור פתוגני נוסף, ראינו אותו בתמונות, הוא היצור החמוד הזה שנקרא פנגולין, מחוסי הקסקסים, שנסחר בשווקים אקזוטיים, שמכונים גם שווקים רטובים, או wet markets באסיה, אותם שווקים רטובים הם לא ייחודיים לאסיה, מוצאים אותם במקומות אחרים בעולם, נדבר על זה מיד. ואת הווקטור הזה, הווקטור הפתוגני, שמשמש בתור הפונדקאי של הווירוס, במקרה הזה SARS-CoV-19, אנחנו מוצאים במחלות אחרות וקטורים פתוגנים אחרים. אז אולי הווקטור הפתוגני המוכר ביותר זה היתוש, שמעביר כל מיני מחלות, כמו קדחת מערב הנילוס, אבל גם מחלות אחרות. וחשוב להתעכב על מחלות זואונוטיות, כי לפי סוכנות הפיתוח של האום, ונזכיר את האום וסוכניות שונות שלו לאורך השיחה כמה פעמים, בערך 60% מכל המחלות המדבקות בקרב בני אדם הם מחלות זואונוטיות. כלומר, 60% מכל המחלות שמדבקות בקרב בני אדם, המקור שלהם הוא בבעלי חיים. ואנחנו מכירים שם איזו מחלקה מפוארת וידועה לשמצה של וירוסים, SARS נמנה עליה ו-MERS נמנה לאותה מחלקה, HIV, AIDS מגיע מאותו המקום, שפעת העופות, וגם הקורונה, השותף האחרון. מעניין לראות שווקטורים פתוגנים, כמו שאמרנו, אולי זה עטלף, אולי זה גם פנגולין, מגיעים בצורות שונות, אז במקרה של SARS, למשל, הווקטור הפתוגני הוא בעל חיים אקזוטי, שנקרא גחן דקלים אסיאטי, ומי שהוא חובב של פולי קפה מסוג קופי לואק, שנחשבים לפולי הקפה היוקרתיים ביותר בעולם, ואפשר למצוא אותם בבלי או בסומטרה או באים אחרים, אז פולי הקפה האלה מופרשים בגללים של אותו גחן דקלים אסיאטי. אז תופסים אותו ולוחדים אותו ומוציאים אותו מהסביבה הטבעית ומאכילים אותו בקפה, ועושים קפה אחר כך מאותם הפולים שמופרשים בגללים שלו, ובמקרה אותו גחן דקלים אסיאטי הוא החשוד המיידי בהפצה של המרס, סליחה, של הסארס. אז יש כאן איזושהי מערכת יחסים סבוכה בין החברה האנושית ובאופן, בין החברה האנושית לבין חברת בעלי החיים או המערכות האקולוגיות, וכדי לנסות להבין את הממשק הזה שבין אדם לחיה, אנחנו צריכים להיכנס לתוך המערכת שאחראית לממשק שבין אדם לחיה, שהיא מערכת החקלאות.
אז עד כאן בנוגע לסדר בדברים. אולי שווה בכל מקרה, סליחה, אולי שווה עוד מילה אחת על, בתוך הקטגוריה של מחלות זיהומיות, אז יש מחלות זיהומיות חדשות או מחלות זיהומיות מפציעות, שמחלות שהן רלוונטיות, מחלות זואונוטיות שמאפיינות, או אנחנו רואים יותר מהן בשלושה עשורים האחרונים, איידס, סארס וקורונה, וגם תסמונות אחרות, קוראים להם מחלות מגיחות או emerging infections, ו-75% מכל המחלות המפציעות הן מחלות זואונוטיות. בהקשר הזה של אותן המחלות, הקורונה, כל משפחת נגיפי הקורונה, הסארס והמרס, כשמנתחים את ההתפרצויות האלה ב-30 השנים האחרונות, אנחנו רואים את אותו המודל, את אותם הדפוסים, והם חוזרים על עצמם פעם אחרי פעם, לא יוצא מהכלל. תמיד מדובר בחיית בר מסוימת, תמיד האדם או חברת האדם מגיעה אל אותה חיית בר, מוציאה אותה מהסביבה הטבעית שלה, מייצרת את המנגנונים או את הסביבה, ולכן שם ההרצאה הזאת, אקולוגיה של אסונות, מייצרת את האקולוגיה האידיאלית לקפיצה של הנגיף מבעל החיים לבני האדם, ובמנגנונים, מנגנוני הגלובליזציה המפורסמים של רשתות תחבורה ומגה ערים ותעופה בינלאומית, מסייעת להפצה של המחלה הזאת בקרב החברה האנושית. בכל המקרים האלה, המעבר מתאפשר רק תודות או בגלל השינויים שאנחנו עורכים בסביבה הטבעית. אנחנו יוצרים את האקולוגיה הזו שממיתה עלינו אסונות לאחר מכן, ובהקשר של הקורונה, אנחנו מוכרחים לדבר על המחוללים, ויש יותר ממחולל אחד שתרם להתפרצות המחלה, וזה הנושא של השקף הזה, הוא מעט עמוס, אבל הוא מסכם את כל המחוללים על רגל אחת. גידול אוכלוסין זה האלפא והאומגה, או האלף עד הטף של כל הבעיות האלה. אנחנו חווים גידול אוכלוסין עולמי, עד 2030 אנחנו נראה 8.5 מיליארד איש שמאכלסים את הפלנטה הצפופה הזו בלאו הכי, לפי הערכות 5 מיליארד מתוכם יחיו בערים, בתנאי צפיפות שהולכים וגדלים, תנאי הצפיפות האלה כמובן מעודדים הפצה מהירה יותר של מחלות. בתוך השינוי הזה אנחנו רואים שינוי בהרגלי הצריכה או בהרגלים התזונתיים שלנו, של החברה האנושית. אם אנחנו מסתכלים רק על מדינות מתפתחות, אז אנחנו רואים ב-50 השנים האחרונות גידול של למעלה מ-100% בצריכת חלבון מן החי, כלומר העדפה הקולינרית היא לצרוך חלבון מן החי, או ממשק החי, או ממוצרי מזון מן החי, שזו קטגוריה רחבה, היא כוללת בשר בקר, בשר חזיר, בשר עופות, מוצרי חלב למיניהם וביצים, ובצד השינוי הזה ברגלי הצריכה, אנחנו רואים, ויכול להיות שהתופעה הזאת קיימת משחר הזמן, טיפוח של העדפות קולינריות אזוטריות. דיברנו על אותו גחן דקלים אסיאתי, אבל בהקשר הזה גם הפנגולין, התופעה הזאת של שווקים רטובים ותופעה של סחר בבעלי חיים אקזוטיים מתקיימת בכל מיני מקומות בעולם, היא לא תופעה שרלוונטית לאסיה, ולכן ההאשמה שהווירוס הזה הוא וירוס סיני היא לא נכונה, זה פופוליזם זול, שווקים רטובים בהקשר הזה או סחר בבעלי חיים אקזוטיים קיימים בכל רחבי מזרח אסיה, קיימים באפריקה במדינות מסוימות, קיימים בדרום אמריקה, קיימים במרכז אמריקה, אז אפשר למצוא אותם בכל יבשת למעשה. הצורך של אנשים, ואני קופץ לנקודה השלישית כאן שדילגתי עליה, גידול אוכלוסין והשינוי בהרגלי הצריכה מוביל באופן בלתי נמנע לשתי אסטרטגיות מרכזיות בכל מה שנוגע לחקלאות או לחקלאות מודרנית. התופעה הראשונה זה הרחבה של שטחים חקלאים, הוספה של שטחים חקלאים, והתופעה השנייה או הצורך השני זה לעשות העצמה או אינטנסיפיקציה של החקלאות, שהכוונה כאן זה להפיק יותר קלוריות או יותר חלבונים ליחידת שטח. אז אנחנו גם צריכים יותר שטחים ואנחנו גם צריכים להגדיל את התנובה החקלאית מאותם השטחים. התנובה החקלאית כאן הולכת לשני צרכים מרכזיים, אחד זה לצורכי מזון, אם אנחנו מדברים על שדה חיטה, אז חיטה שמיועדת למזון לבני אדם, כאן הכוונה, והצורך השני המרכזי זה למספור או למקנה, כלומר להשתמש, מה שמכונה באנגלית פיד, אז זה פוד ופיד, להשתמש במזון האלה או בסחורות האלה כדי להאכיל בעלי חיים, שמשמשים אחר כך
לצריכה של מזונות מן החי. זה חשוב מאוד כי הצרכים האלה הם למעשה מתחרים. אנחנו יכולים להשתמש בהקטר בשביל להפיק חיטה או תירס או סויה, בסופו של דבר אם זה סויה אז רוב הסויה תלך למספוא לבעלי חיים, אם זה חיטה או אורז, רוב האורז ילך לצרכים של צרכי מזון של בני אדם, התחרות על אותה יחידת שטח היא קיימת. אז זה בהקשר הזה. כל מה שאמרנו עד עכשיו מוביל שוב באופן בלתי נמנע לצורך באדמות פוריות, ואדמות פוריות נמצאות במוכלסות היום על ידי יערות, ולכן גידול האוכלוסין והשינוי בעדפות הקולינריות שמובילות להרחבה ולאינטנסיפיקציה של חקלאות, מובילות בתורם לבירוי יערות או לקריטה מסיבית של יערות גשם באמזונס, במיוחד בברזיל, בבורנאו, באים אחרים במלנזיה ופולינזיה, באפריקה המשוונית. וכאן מגיעה איזושהי תופעה מעניינת בהקשר של הקורונה, אבל הקורונה כאן צריכה להילקח כהתראת אזהרה או דגל אדום לקראת נגיד 20 או 30 או 40 השנים הקרובות. כשאנחנו נכנסים לתוך היער, אנחנו מקטעים אותו, אנחנו מקטעים את בתי הגידול. אז במקום לקחת יער אחד גדול, יישובים אנושיים מסרטטים בתוך היער הזה תוואי, הם מחלקים אותו לחלקים. ואז מה שקורה, אנחנו רואים במקום, נקרא לזה, נעשה את ההקבלה הזאת ליבשת ולאיים. אז במקום יער אחד גדול שהיה כיבשת, אנחנו רואים עכשיו איים של יער שהם מקוטעים אחד מהשני, ותורת האבולוציה מלמדת אותנו שבמקרה כזה, זנים חדשים של וירוסים יכולים להתפתח. ומה שקורה כאן, ועוד הפעם, הקורונה הוא התראה לקראת הבאות, זה שנכון לצפות לזני וירוסים אחרים חדשים, כי מינים שונים של הטלפים עוד לא ייפגשו כמו שהם נפגשו עד עכשיו, ובתוך כך, בתוך הכיתו של בדי גידול, אנחנו למעשה מסירים אזור חיץ. מינים שחיו עד עכשיו במעבה היער או במעבה הג'ונגל ולא נפגשו ולא היו אמורים להיפגש עם חברת בני האדם נפגשים איתה בעל כורחם. אנחנו לוקחים את המינים האלה, אנחנו מצופפים אותם בחוות, אנחנו מצופפים אותם בשווקים רטובים, אנחנו שמים אותם בכלובים. בעלי החיים האלה לעולם לא היו נפגשים עם בני אדם, לעולם לא היו נפגשים אחד עם השני. אנחנו מניחים את הכלובים האלה הרבה מאוד פעמים, או את החוות הקטנות האלה עם תנאי הסניטציה הירודים, שמגדלים שם מיני בעלי חיים, מתרנגולות ועופות ועד לחזירים מתחת לעצי פרי. על עצי הפרי האלה דרים הטלפים שאחרת לא היו נמצאים שם, ואנחנו עוד הפעם, וזה חוזר לאותה נקודה של האקולוגיה הזאת, שכולה מעשה ידי אדם. אנחנו מייצרים את המקומות האלה, את ההוטספוטס, להתפתחות נגיפית מואצת. אי אפשר בלי להקדיש חצי דקה לשינוי האקלים, שינוי האקלים האנתרופוגני בהקשר הזה שלנו, אז החקלאות כאן משחקת שני תפקידים. אחד, חקלאות היא תורמת לשינוי האקלים, באופן ישיר ובאופן עקיף. באופן ישיר, סוגים מסוימים של פרקטיקות חקלאיות, חקלאות משק החי למשל, תורמת להתחממות האקלים באמצעות פליטה מואצת של מתאן, זה בהקשר הישיר, ובהקשר העקיף יותר, אז כמו שאמרנו עד עכשיו, בירוש של יערות תורם להתחממות הגלובלית, ותופעות נוספות אחרות. כששינוי האקלים מתחולל ברקע הדברים, הוא עושה שני דברים מרכזיים בהקשר של נגיפים, אני קושר את זה עוד הפעם לנגיפים, אחד הוא מעריך את עונת ההדבקה של אותן מחלות, ושתיים הוא מרחיב את תחום ההדבקה הגיאוגרפי, רואים את זה טוב בנדידה של יתושים. יתושים מתבגרים מהר יותר, הם צריכים לצרוך יותר דם, קצב העקיצות שלהם עולה, ואורך החיים, משך החיים שלהם מתארך, תחת תנאים אקלימיים חמים יותר, ומדינות שהם לא היו מגיעים אליהם, אילולי שינוי האקלים, הם מגיעים אליהם בגלל שתחומי הטמפרטורות הגבוהות יותר מתרחבים. רואים את זה טוב באזור תת היבשת ההודית, והתרחבות של מחלות ממש לתוך נפל, שאילולי שינוי האקלים, הדברים האלה לא היו מתרחשים. אז כשאנחנו מדברים, אני אורז את השקף הזה, אנחנו מדברים על הרבה מחוללים, כל המחוללים האלה מתרחשים בעת ובעונה אחת, הם תורמים אחד לשני, חלקם הם מעצימים אחד את השני, כלומר מתקיימים כאן מעגלי משוב בין חלק הגורמים האלה, וזה יוצר איזושהי שערה מושלמת או תנאים אידיאליים, והמוטב המרכזי מהתנאים האלה הוא אותם משפחות של נגיפים,
שקופצים ביתר קלות לבני אדם. הנתון המעניין בהקשר הזה, זה החקלאות המודרנית אחראית ל-80% מבירור היערות בעולם. המגמה הזאת לא מפסיקה, בירור היערות לא נגמר, קיטוע בתי גידול לא נגמר, זה דברים שאנחנו רואים. אז דיברנו קצת על מערכת המזון, השקף הזה נועד בעיקר להדגים את המרכזיות של מערכת המזון העולמית, כפי שהיא פועלת היום ברחבי העולם לכל אחד או לרוב יעדי פיתוח בר קיימא, יעדי פיתוח בר קיימא של האומות המאוחדות. אפשר לחזור לשקף הזה מאוחר יותר. כל שינוי או כל שיפור ביעדים או במצב היעדים, בין אם מדובר על קידום שוויון מגדרי ובין אם מדובר על מיגור העוני ברחבי העולם, קשור בעבותות או כרוך בעבותות למערכת המזון העולמית ולמערכות מזון אזוריות ומקומיות. פלוט, אם אני לוקח את היעד הראשון, למשל, אני אבחר כמה יעדים סתם לצורך השיחה הזאת. אם אנחנו מדברים על מיגור העוני ברחבי העולם, אז עניי העולם במדינות מתפתחות תלויים בחקלאות כמקור פרנסה. היום שאנחנו בוחנים את זה בעיני הקורונה, ומסתכלים למשל על תת היבשת ההודית ובמיוחד על הודו, הקורונה סגרה מרכזים של איסוף מזון, אגריגיישן, היא לא מאפשרת לחקלאים להביא את הסחורה שלהם לאותם המרכזים ולמכור אותם הלאה, היא גוזרת על החקלאים האלה אובדן הכנסות, אין להם מה לעשות עם העודף החקלאי שלהם, אז מעבר לעובדה שהיבולים נשארים בשדה ונרכבים, הם לא מצליחים לאסוף את הכסף שהם צריכים, שהם יצטרכו את הכספים האלה אחר כך, לקנות תשומות לגידולים הבאים, בין אם מדובר על חומרי ריסוס והדברה, בין אם מדובר על זרעים ויתר התשומות האחרות, אני לא מדבר בכלל על מיקון חקלאי יקר יותר. אם אני קופץ על קידום שוויון מגדרי, אז מחקר אחרי מחקר במדינות שונות, בדרום מזרח אסיה, באפריקה המשוונית, במרכז ובדרום אמריקה, מוצא פער מגדרי משמעותי בהכנסות מחקלאות, נשים חקלאיות מרוויחות פחות מגברים חקלאים, אז, ויש הרבה על מה להרחיב רק על הנושא הזה, וגם דברים אחרים שנדמים קצת רחוקים יותר ממערכת החקלאות העולמית, כמו למשל יעד 14, שימור המשאבים הימיים, ימים ואוקיינוסים, אז חקלאות ימית משחקת כאן תפקיד עצום, מתוך 600, אל תתפסו אותי במספר, אבל מתוך 600 הדגות הגדולות בעולם שמנותרות על ידי ה-FAO, למעלה מ-50% נמצאות בניצול יתר, כלומר לא מסוגלות לייצר יותר דגים. הדבר הזה מחייב את הכלכלות או את המגזרים הכלכליים שנשענים על חקלאות ימית, על אקוואקלצ'ר, לפתח תחליפים חופיים. הרבה מאוד מהתחליפים החופיים האלה, אם אני קושר את זה למשל ליעד 15, מחייבים פינוי של שטחים ליד הים, ובהרבה מקומות הם מובילים לקריצה של יערות מנגרוב. יערות מנגרוב הם נפלאים לספיחה של פחמן דו-חמצני מהאטמוספירה, ולכן הם פוגעים אם אנחנו קופצים ליעד 13 במאבק לשינוי האקלים. אז מערכת המזון העולמית, לא משנה מאיזה בית, לא משנה מאיזה דלת ניכנס לחדר הזה, לא משנה מאיזה כיוון נרצה לבחון אותה, בא על חשבון השגה של אחד היעדים, או שיפור שלה יביא לשיפור באחד היעדים, ומכיוון היעדים אי אפשר, אני אסייג את עצמי, יהיה קשה מאוד להשיג את היעדים האלה ללא שיפור משמעותי והתערבות דרמטית באופן שבו אנחנו מייצרים, משמעים וצורכים מזון. לקחים, זו הייתה השאלה השנייה, אני מתרחק קצת מיעדי פיתוח בר קיימא של האום, אני מתרחק לרגע גם ממערכת המזון העולמית. יש כמה לקחים שדי ברור היום, וקשה מאוד לנתח אירוע, ההמלצה בדרך כלל זה לא לנתח אירוע בזמן שהוא מתנהל, והאירוע הקורונה גם כמגפה, גם כאירוע בריאותי ובטח כאירוע כלכלי עוד לא הסתיימו, ובכל זאת, כמה דברים שאנחנו יכולים לומר היום, תחזיות ותרחישים, תרחישים מוקדמים, תחזיות מוקדמות, היו מדויקים להפליא. יש דוחות 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, של ה-WHO, והמרכז לבקרת מחלות בארצות הברית, וסוכנות הפיתוח של האום, ודוח ברונטלנד השני שהתפרסם עבור ה-WHO, שצפו את הפריצה של מחלות מפציעות, ושמתוכם יהיו מחלות ששייכות למשפחת הקורונה, בשל אותם המחוללים שסקרתי אותם בקצרה ממש לפני רגע, וחזו שהדבר הזה הולך לקרות ככל הנראה באסיה, והולך להתפשט ברחבי העולם,
ושהתסמינים יהיו כפי שהתסמינים התגלו וכולי. אז המדע קיים, המידע די רובסטי, התחזיות די מדויקות, ואני קופץ הנקודה השנייה, ולמרות העובדה הזאת, אנחנו מצאנו בתוך הקורונה שמדע לא מכווין תהליכי קבלת החלטות. לא בנוגע להערכות של מערכות חיוניות, וגם לא בנוגע לתגובה לסיכונים עולמיים. וכשאן אני מדבר על מדע, גם על, על המדעים האפידמיולוגיים, אבל בטח על מדעי האקלים וכל מדעי הסביבה שקשורים בשינוי האקלים, ואירועי מזג אוויר קיצוני, והדברים האלה מתרגשים עלינו מכה אחרי מכה, ממש ברגעים האלה יש ציקלון ששוטף את הודו, ונחילי הרבה שמקים בכל מזרח אסיה, סליחה, במזרח אפריקה, נדבר על הדברים האלה עוד רגע. לקח נוסף שאנחנו יודעים לסמן אותו היום, זה ששרשראות ערך עולמיות, ובמיוחד אזוריות, נמצאו פגיעות במיוחד. בדרום מזרח אסיה יש כל מיני תופעות שקשורות למערכת המזון, שחושפות את הפגיעות של שרשראות הערך האלה. למשל, המקרה של בננות הוא די מעניין, אם יש לי ממש כזה בתוך, אם יש לי עוד לחמש דקות, אז אני אוכל לגעת גם במקרה הזה של בננות, אחלה. הפיליפינים היא הספקית הבננות המרכזית של רוב המדינות בדרום מזרח אסיה. דוטרטה, כמו הרבה נשיאים אחרים בעולם, הטיל עוצר על חקלאי הבננות ועל חקלאים בכלל בפיליפינים, ומשלוחי הבננות, רוב משלוחי הבננות מהפיליפינים למדינות מזרח אסיה נעצרו. הבננה, בגלל הערך התזונתי הגבוה שלה, היא נעבה סטייפל פוד בהרבה מאוד מדינות ברחבי מזרח אסיה, והיא גם זולה באופן יחסי לפירות אחרים ולדברי מזון אחרים באותן המדינות, והיבוא והייצוא של הסחורה הזאת נעצר כמעט לחלוטין. זה חושף הרבה אנשים לבעיות של ביטחון מזון, ואני מדבר על ביטחון מזון במובן הרחב שלו, כלומר גם אספקה אבסולוטית של סחורה, גם נגישות לסחורה הזאת, גם כושר רכישה של הסחורה הזו, כלומר היבטים כלכליים, וגם ההיבטים התזונתיים של תזונה בריאה ומומלצת של סוגי מזון מסוימים, סיבים, מינרלים, ויטמינים, הרי זה לא רק חיטה ולא רק מקורות חלבון, זה סל הרכיבים שהגוף צריך. לקח נוסף שאנחנו רואים במדינות שונות בעולם, זו נגיסה, ובחלק מהמדינות ממש פגיעה והפקעה של חירות וזכויות הפרט, העברה מסיבית של מידע פרטי ורפואי לצורכי ניטור לגופים פרטיים או סמי-פרטיים, והקמת מנגנוני מעקב, אותה surveillance state המפורסמת, ראינו את זה בהרבה מדינות, גם באזור אסיה, בסין, בדרום קוריאה, בטיוואן, בסינגפור, ואם אני קופץ לנקודה האחרונה, על רמת החוסן, אז דבר אחד שברור לכולנו כבר עכשיו, across the board, שרמת החוסן של רוב המערכות הגדולות במדינות בעולם, היא נמצאה בלתי מספקת, בהקשר הזה של מערכת הבריאות, מערכת החינוך, מערכת השוק, מערכת הבריאות, חוסן בהקשר הזה שווה לומר, זה היכולת של מערכת להתמודד עם משברים, מבלי לפגוע בפונקציות המרכזיות שלה, היא היכולת של מערכות בריאות במדינות שונות בעולם להתמודד עם גל של נדבקים, חייב הרבה מאוד מדינות לנקוט במדיניות טוטלית של סגר. כושר מוגדל של מערכת בריאות לקלוט הרבה חולים פוטנציאליים, בין אם מדובר על מיטות אשפוז, על סגל רפואי, על ציוד חירום, על מכונות הנשמה, היה מאפשר לבחון אולי את סוגיית הסגר המוחלט, או סגר יחסי של אוכלוסיות בסיכון וכו'. אותו כנה ליכולת של מערכת החינוך לעבור למנגנונים של למידה מרחוק, וחוסר היכולת של משקי בית לספק את האמצעים שמאפשרים למידה מרחוק, כמו מחשב אחד לכל ילד. ואם אנחנו יורדים מחוסן של מערכות מורכבות לחוסן של משקי בית, אז יש כאן את הסוגיה של חוסן כלכלי. כמה כסף משק בית, או כמה כסף עצמאים יכולים לאבד, או מה הנזק לפרנסה החודשית ולאורך כמה זמן, עד שעסקים קטנים ובינוניים, או עד שמשקי בית קורסים מבחינה כלכלית, ובסופו של דבר הכל חוזר חזרה למדינה, הכל מתנקז למדינה, והיא צריכה לפתוח את הכיסים שלה באותם המקומות שמשקי בית לא יכולים להתמודד עם אובדן הכנסה. יש לדברים האלה מדדים, יש שיטות להתמודד עם זה, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. אני חושב שאחת הנקודות הייתה גם דאגה,
אני רוצה כאן שני שקפים על דאגה. אני חושב שיש איזשהו שיח שהתחיל, שמנסה להקיש בין היכולת שלנו כחברה לאומית או גלובלית, זה לא כל כך משנה בהקשר השאלה הזו, להתמודד עם מגפת הקורונה, לבין היכולת שלנו להתמודד עם משבר האקלים. אני חושב שזה case study מעניין לבחון אותו, ולו בשביל לסרטט כמה הבדלים או כמה פערים מהותיים ממש בין שני האירועים האלה. שלוש נקודות או שלושה פערים או שלושה הבדלים בין המגפה לבין משבר האקלים, ולמה אני לא חושב שזה נכון להקיש מהראשון לשני. קצב והשיות. זו הנקודה הראשונה. המגפה הזאת מתפשטת, וירוסים, מחלות זואונוטיות מתפשטות מאוד מאוד מהר, וזה לא משנה מה מקדם ההדבקה, האירוע הזה מתחיל ונגמר, אנחנו רואים את הדבר הזה גם היום. ברגע שמחלה מפציעה, מגיחה לעולם, אותו מקדם הדבקה שהוא בעצמו פונקציה של הרבה מאוד גורמים, במקרה של הקורונה, היא לא צריכה הרבה מאוד זמן כדי להדביק את כל העולם. אנחנו מרגישים את הדבר הזה מאוד מאוד מהר. ההשהיות שעומדות בלב המנגנונים שמחוללים את משבר האקלים, הן השהיות שנמדדות בטווחים של עשרות שנים. כלומר, ההתחממות הגלובלית שאנחנו מרגישים היום, זה כתוצאה מהתרכזות של גזי חממה באטמוספירה, ואותם גזי חממה נפלטו לפני עשרות שנים. ככה המנגנון הזה עובד. הדבר הזה מחייב אותנו לשינוי באורחות החיים, ולכן התמונה שנמצאת כאן ברקע, זה קניות בסופר, ממש בלב מגפת הקורונה. השינוי באורחות החיים שמגפת הקורונה הצריכה מאיתנו, נגיד סגר כמעט מוחלט לפרק זמן של חודש וחצי, חודשיים, חודשיים וחצי, ואז חזרה לשגרה חדשה, יחסית, the new normal שמדברים עליו, עם מסכות או עם חליפות מגן, זה שינוי מסוג מסוים, אנחנו לא צריכים להתפשר על הקניות שלנו, אנחנו לא צריכים לוותר על הרכב הפרטי שלנו, אנחנו לא צריכים לחסוך בצריכת החשמל שלנו, ולכן הקורונה מחייבת אותנו לאיזשהו שינוי נדרש באורחות החיים, שהוא שינוי די מינימלי, אם אנחנו מתחשבים בחוויית החיים הכוללת, בטח במשך חיים נרחב. שינוי האקלים או משבר האקלים מחייב אותנו לשינוי הרבה יותר דרמטי, הרבה יותר עמוק, הרבה יותר שורשי, באופן שבו אנחנו מתנהלים, צורכים, משנעים, מעבדים וצורכים את ה... סליחה, מייצרים, משנים וצורכים את הסחורות השונות שלנו. שינוי שאני חושב שהרבה יותר קשה להשיג אותו, וזה מאמץ רב-מימדי, רב-מגזרי, מרובה שחקנים, אינטרסים וכזה שגם לובי של חברות פרטיות משפיע על מנגנוני קבלת ההחלטות בממשלה, ולכן הדברים האלה שונים לחלוטין. אין לובי של חברה כמעט ששיחק תפקיד בראי המשבר הנוכחי, שאמר לממשלה, אתם חייבים לשמור על צריכה מסוימת של מוצרים מסוימים. זה היה ברור שהאירוע האפידמיולוגי קודם לכל שיקול אחר, וכשצריך להשבית את הנשק או לעצור את גלגלי כלכלת העולם, אז עוצרים אותה בשל הצורך האפידמיולוגי. משבר האקלים לא זוכה, איפשהו קראתי, פרסם איזשהו מם, שאמר שמשבר האקלים צריך לזכור את פירמת יחסי הציבור של הקורונה. זה לא עניין של יחסי ציבור, זה ממש לא, משבר האקלים לא, לא, אירוע אחר לחלוטין, זה מקרים אחרים, וגם רמת התיאום הבינלאומי, רמת תיאום שונה לחלוטין, ויש כאן הרבה, אפשר גם להרחיב על זה את הדיבור עוד מעט. הדאגה הנוספת שאני חושב שאנחנו צריכים להכיר בה, והילד האפריקאי ברקע כאן הוא בוכה, הוא לא צוחק, הדאגה הנוספת זה לחשוב על המגפה, מגפת הקורונה, כמכפיל סיכון, ולא כעל הסיכון המרכזי. וכאן אני מצטמצם דווקא לתוך מערכת המזון פעם נוספת. אם אנחנו בוחנים את המגפה כמכפיל סיכון של סיכונים אחרים, כמו נחילי הרבה, כמו בצורות שחוו לפני שנתיים ולפני שלוש במזרח אפריקה, כמו באירועים מזג אוויר קיצוני שאנחנו רואים כבר במקומות שונים בעולם, אז אנחנו מדברים על איזשהו קונברג'נס או התלכדות כזו של איומים וסיכונים בקנה מידה שלא ראינו בעבר ולא נתקלנו בעבר ואנחנו לא ערוכים להתמודד איתם. אז עיקר הדאגה זה באמת על התלכדות של סיכונים ועל היעדר המחשבה
סביב אותם מכפילי סיכון, והיעדר המחשבה בכלל בהרבה מאוד גופים וממשלות ברחבי העולם על האפשרות של אותה התלכדות של איומים. העתיד שנראה אפשרי בשלב הזה הוא די אגמומי, לא תכננתי לסיים במשהו אגמומי, אבל אני לא... דעתי האישית היא ש... שאנחנו נחזור לתרחיש עסקים כרגיל הרבה יותר מהר ממה שחשבנו. השינוי הכלכלי, המערכתי, ההתנהגותי שנדרש כדי למנוע את ההתפרצות של מגפת הקורונה הבאה, תהיה אשר תהיה המחלה הזואונוטית הבאה, הווירוס הבא, let alone, ברוע יערות המסיבי וההתחממות הגלובלית, הוא שינוי שמחייב הערכות בינלאומית והערכות לאומית ונכונות לבנות מחדש תקציבים של מדינות ולתעדף ולסבסד פעילויות באופן אחר לחלוטין ממה שאנחנו רואים היום. יש ארגונים בינלאומיים מצטיינים וחריגים שמנסים להזרים את הכספים היום לכיסים מסוימים של פעילויות, בהקשר של מערכת המזון העולמית, לכיסי אגרוטק ופודטק, שהמטרה שלהם זה לייצר אלטרנטיבות לאותו תרחיש עסקים כרגיל. יש כיסים של מצוינות בממשלות מסוימות בעולם, שמקצים משאבים להערכות לאירוע הבא, או להקמה של צוותים שנועדו לבחון את האירועים הבאים, או לשפר את החוסן הכלכלי של משקי בית, או לשפר את החוסן המערכתי של מערכת הבריאות. בשלב הזה הם יוצאים מהכלל שמאפיינים את הכלל, והדבר הכי גרוע שיכול לקרות לנו, עוד הפעם, כחברה לאומית או כחברה גלובלית, חברה אנושית גלובלית, כי את המגפה הזאת אנחנו כבר פספסנו, זה לפספס את הלקח. ואסור לפספס את הלקח, והקורונה מספרת לנו סיפור מאוד ברור, וסיפור שאנחנו ככל הנראה צפויים להתמודד איתו ולקרוא אותו פעם נוספת, אם לא בעוד 5 שנים, אז בעוד 10 שנים. אז זה קצת גם call to action. זהו מהצד שלי, סליחה, אם ניסיתי לחסות את הכל, אני לא יודע אם הצלחתי, אבל זה בינתיים. תודה. תודה רבה, אסף. תודה רבה. גדעון, שומע? אסף, גדעון הוא עלו, גדעון הוא אני, אחד הדברים שלמדתי להעריך בעבודה שלי בשנים האחרונות עם גדעון, זה אחד, היכולת שלו להקשיב, 2, לשמוע, ו3, להבין. זה לא קורה להרבה אנשים. במובן הזה, אני ממש מחכה בקוצר רוח לראות איך הוא, במומחיות שלו, בג'ובים סביב העולם, מייצג את המדינה, לוקח את מה שאמרת, ושם את זה בבוליטים, שמחר נוכל להפיץ את תקסקל. אני ממש מחכה לראות. גדעון רידבק, מה שמעת את אסף אומר? טוב, אני באמת מקווה ש-26 שנים של ניסיון כדיפלומט, שישב באין ספור שיחות ומפגשים וסיכם ודיווח וכל זה, יעמוד לרשותי במקרה הזה, כי האתגר שאסף הציב בפנינו הערב הוא בהחלט אתגר חסר תקדים, מבחינת כמות המידע והתובנות החשובות שהוא באמת זיקק אותם בצורה מאוד מאוד מדויקת עבורנו. אז מה שאני שמעתי את אסף אומר זה הדברים הבאים, שהתזה המרכזית שלו היא שמערכת המזון הבינלאומית היא ממחוללי המגפה, ובה בעת היא גם מן הנפגעות העיקריות שלה. אסף דיבר הרבה על הקורונה כמחלה זואונטית, מחלה שעוברת מבעלי חיים לבני אדם, והוא הציג בפנינו נתונים, לדוגמה התוכנית הסביבתית של האום, יונף, שבערך 60% מכל המחלות המדבקות בבני אדם, מקורן בבעלי חיים. אלו מחלות זואונטיות כמו הקורונה או שפעת העופות.
ועוד דבר זה ש 75%, זה עוד נתון מאוד מעניין, ש 75% מכל המחלות המפציעות, ה-emerging diseases, הן זואונטיות, זאת אומרת, מקור המחלות בחיות בר, ומשם ממופצות בחברה האנושית במהירות די רבה, בגלל הגלובליזציה. אסף, אתה דיברת הרבה על המחוללים שגורמים לקורונה ולמחלות האלו, ואמרת שמדובר במגוון רחב של מחוללים, שמה שמעניין בהם הוא שהם מתרחשים במקביל ומחזקים אחד את השני. אז אתה דיברת על גידול אוכלוסין עצום, 8.5 מיליארד בני אדם אמורים לאכלס את כדור הארץ עד 2030, רובם הגדול בערים, זו צפיפות שמעודדת מעבר מחלות. הזכרת נתון מאוד מדאיג, שבשנים האחרונות הייתה עלייה של 116% בצריכת חלבון מן החי, זאת אומרת בשר, חלב, ביצים וכדומה. אתה גם דיברת על המחוללים הבאים, שהשטחים החקלאיים הולכים וגדלים, והחקלאות נעשית יותר ויותר אינטנסיבית. דיברת גם על העדפות קולינריות, אזוטריות, שמובילות לסחר בבעלי חיים אקזוטיים, שווקים רטובים וכדומה. הזכרת כמחולל גם את הנושא של סניטציה ירודה בחוות הענק, של ציפוף בעלי חיים בכלובים וכדומה. הרחבת הרבה בנושא של בירור יערות, והצגת את הנתון שהחקלאות המודרנית אחראית ל-80% מבירור היערות בעולם, שזה מספר עצום. דיברת גם על הקיטוע של בתי הגידול, שעל פי מחקרים גורם לפיתוח זנים חדשים של וירוסים, להסרה של אזורי החיץ בין בני אדם לבעלי חיים, וכמובן הזכרת את שינויי האקלים. אתה תמחשת את הקטע הזה של קיטוע בתי גידול והרס בתי גידול, באמצעות זה שיש יבשה ואיים, ואם קודם היה לנו היער הגדול היה כמו יבשת, היום היער הזה בגלל ההרס שלו נראה כמו איים מבודדים. אתה גם הראית לנו שבעצם כדי להגשים את ה-SDGs, את היעדים של יעדי הפיתוח בני הקיימה של האום, אנחנו צריכים לתת מענה לנושא החקלאות, ושהחקלאות, וזה נתון מאוד מעניין, החקלאות קשורה קשר הדוק לכל אחד מ-17 היעדים של האום. והחקלאות או שהיא באה על חשבון אחד מהם, או שהיא נחוצה בשביל לתת לו מענה. באשר ללקחים מהקורונה, אתה הצגת כמה לקחים מעניינים. הראשון שבהם, שהתחזיות והתרחישים המוקדמים היו מדויקים, של ארגון המזון, של ארגון הבריאות העולמי, הסוכנות התוכנית הסביבתית של האום ועוד. אבל למרות הדיוק המדעי הזה, הרי שהוא לא מכוון את תהליכי קבלת ההחלטות, ואמרת את זה בעיקר בדגש על משברים עתודיים כמו משבר האקלים. ציינת את הפגיעות של שרשראות הערך העולמיות והאזוריות, ביניהן שרשראות אספקת מזון, הבאת לדוגמה את הפיליפינים, שהיא יצואנית ראשית של בננות למדינות האזור, שהייצוא הזה נפגע בגלל המגפה. ציינת גם את הפגיעה שהייתה בחירויות וזכויות הפרט, והזכרת כלקחים שרמת החוסן הייתה בלתי מספקת במערכות שונות, כמו בריאות, חינוך, משקי בית וכדומה. בנוגע לדאגות, אז אתה הצגת את התזה שיש כמה הבדלים משמעותיים בין משבר האקלים לקורונה, וציינת 3 נקודות שבהן התופעות האלו שונות. אחד, שהקצב שהקורונה
הקצב ההשפעה שלה וההשלכות השליליות שלה הרבה יותר מהירות ממשבר האקלים שלוקח עשרות שנים ויותר עד שמרגישים אותו. דיברת על השהיה, שזה גם כן מתקשר לזה עד ההשפעה של הקורונה הייתה מהירה, בעוד שמשבר האקלים לוקח הרבה זמן עד שמצטברת מספיק אנרציה במערכת האקלים כדי לחוות אותו. ואמרת שרמת התיאום הבינלאומית בשני המקרים היא שונה. אמרת נקודה שלטעמי מאוד מאוד חשובה, ואני חושב שאני לפחות לוקח אותה כאחת הנקודות הראשיות, באמת, מההרצאה שלך, שצריך לחשוב על הקורונה כמכפיל סיכונים. היא מכפילה סיכונים אחרים וסכנות אחרות שיש, כגון הרבה, בצורות, מזג אוויר קיצוני וכן הלאה, והיא גם משתפת פעולה ומתלכדת עם אותם איומים. לגבי העתיד, ופה אתה סיימת, אתה אמרת, סיימת באופן קצת פסימי, שהעתיד נראה עקמומי, ואתה צופה, תקן אותי אם אני מצטט אותך כראוי, שאנחנו נחזור לתרחיש של עסקים כרגיל הרבה יותר ממה שחשבנו. אתה גם חושב שלא תהיה אחות מספקת למשברים הבאים כמחלות ושינוי אקלים? זאת למרות שיש כמה מקומות, מדינות וארגונים בינלאומיים שכן מפיקים את הלקחים. וסיימת בנקודה מאוד מאוד חשובה שאני חושב שכולנו חשוב שנטמיע אותה, שאסור לנו לפספס את הלקח והלקחים מהמגפת הקורונה. באמת תודה רבה ומאוד מלמד, מעריך מאוד. תודה רבה. אסף, אמרתי לך, אתה יודע, פעם, מישהו אמר לי פעם, שאתה יודע, איך מגדירים נודניק? זה מישהו שאתה שואל אותו מה שלמה, הוא באמת עונה לך. אז גדעון לא נודניק, אבל גדעון עשה, נכון, הוא ככה עשה לך רידבק כמעט של הנקודות. נכון, אתה, נכון, בגדול כמעט, אני חושב שהוא שמע אותך. גדעון, אני רק אתקן דבר אחד לכל המאזינים, זה לא היעדים של האום, זה היעדים שלנו, ישראל, אתה הבטחת בשם מדינת ישראל, זה היעדים שכל אזרחי העולם הבטיחו על מנת שיהיה לנו חיים על כדור הארץ, אני צריך להפסיק לדבר על האום, האום זה אום שמום, פה זה שלנו, אנחנו הבטחנו את זה. דבר שני, אני אסיים עוד פעם, לפני שאני עובר לאסף, אני אצטט את שותפי היקר והחבר האהוב שלנו, פרופסור קאנה, שאומר תמיד, מה ההבדל בין אסף, זה בשבילך. אני לא רואה אותך, כי אור חיסל אותך, אני לא יודע אם רואים אותי או לא, אני כבר לא רואה אותך במסך שלי. אני כאן כל הזמן. היופי, קאנה, כמוך, בעניין הרבה שנים, אמר שההבדל בין אופטימי ופסימי, שאופטימי זה פסימי בלי האינפורמציה. אז לא, אז אני, זה בחיוך, כי בגדול אתה שמת את העובדות, וכמדען, כרגע נראה המצב שאנחנו חוזרים לעסקים כרגיל, והטראג'קטורי הוא לא נעים, ואז השאלה היא שלנו, כל מי שבוובינר הזה, ואחרים, מה אנחנו הולכים לעשות? אז אני רוצה לדבר שנייה, יש משהו שגדעון לא אמר, ואתה רוצה להוסיף? כי יש מלא שאלות שאורי רוצה להפנות אליך כאן, יש אחלה שאלות. לא, זה היה נפלא, תודה גדעון. הרבה יותר טוב מהפרזנטציה שלי בעצמה. אז נצטרך לדבר על זה אחר כך. אבל... זה מוקלט, זה מוקלט, אנחנו מוקלטים. וזהו, ואני יכול לרוץ, אני בדיוק עכשיו פתחתי את הצ'אט, אז אני יכול בזריזות לקפוץ על השאלות, אבל מה שתגידו לי לעשות אני אעשה. אתה יכול לרוץ על השאלות, אסף, אם אתה רוצה, או שריכזתי אותם פה בשבילך, אם אתה מעדיף. תודה, אחלה. אז ממש בקצרה... יש שאלה אחת שאני לא מבין, מה מדדים למגמות הפחתת חיץ בין החיות לאדם? זו שאלה אחת שאני לא מצליח להבין. דוד אומר, לתחושתי זה משהו שקורה תמיד, אבל בהתחשב בגידול האוכלוסין התהליך מואץ. כן, מאז ומעולם וירוסים
מחלות זונותיות קפצו מבעלי חיים לבני אדם. התהליך הזה הוא מואץ. קצב ההפצעה של מחלות מפציעות הולך וגדל בשלושה עשורים האחרונים, אז אנחנו רואים יותר מקרים, אז כן, התהליך הזה הוא בהחלט מואץ, וזו סיבה מרכזית מאוד לדאגה. אם ייתכן ונראה בעתיד עוד התפרצויות של מחלות כמו הקורונה, אז אני רק אצטט, אני אתעלה באילנות גבוהים הרבה יותר ממני, כל אותם הארגונים שהזכרתי מקודם, UN Environment, UNDP, CDC, WHO, וכל הדוחות של כל המדינות שמתעסקות בדבר הזה, לרבות מכוני מחקר בתחומי האפידמיולוגיה, אומרים שהתשובה היא כן. אז אנחנו נראה עוד התפרצויות של מחלות כמו הקורונה, או של מחלות מאותה משפחה. חקלאות ימית, האם חקלאות ימית נחשבת כשווקים רטובים? אז לא, השם שווקים רטובים הוא מטעה, חקלאות ימית נחשבת פשוט לאקווקלצ'ר, לחקלאות ימית, שווקים רטובים מתייחסים לשווקים שבהם סוחרים באותם בעלי חיים אקזוטיים בכל אותן המדינות. אפשר פשוט להקיש, כאילו, יש הרבה תמונות די מטרידות כשמכניסים wet markets בגוגל אימג'ז, אז רואים את אותם הכלובים ששם מחזיקים את החיות האלה. אדר כותב או כותבת, תוכל לפרט בקצרה על הקשר בין קיטוע בתי גידול להתפתחות זני וירוסים? כן, אני מיד אצרף את המאמר שמציע את התזה הזאת לפני שנה וחצי. הטענה המרכזית היא, יש ספר נפלא שזוכה פרס פוליצר שנקרא המקור של הפרוש, The Beak of the Finch, והוא מדבר, הסופר הוא ישראלי, הוא יהודי, סליחה, הוא לא ישראלי, הוא יהודי אמריקאי, הוא מלמד בקולומביה, באוניברסיטת קולומביה בניו יורק, והוא כתב ספר על דרוויניזם, או על ההתפתחות של תורת האבולוציה לפי דרווין, על סמך הביקורים שלו בגלאפגוס, והוא חוקר שם איך ציפור אחת בשם פרוש, פיתחה מקור, את הביק, פיתחה מקור באורחים שונים או באובי שונה, בכל אחד מאיי הגלאפגוס, ועברה שינויים מורפולוגיים די מהירים בגלל הקיטוע, בגלל בתי גידול שונים. והתזה של אותם כותבי המאמר, שאני אחלוק איתו אותו עם הקהילה, טוענת בדיוק את זה, שכשמקטעים בית גידול אחד לחמישה או שישה או מספר דו-ספרתי של בתי גידול, מינים שבעבר היו בודדים והכלסו את בית הגידול האחד, עוברים אבולוציות ומוטציות בכל אחד בבתי הגידוי כדי להתפתח לכיוונים שונים. אז הטענה של אותם כותבי מחקר, טענה קו-אבולוציונית, או מקדמת את התזה הקו-אבולוציונית, אומרת שאנחנו נראה זנים שונים של וירוסים בכל אחד מאותם יערות קטנים שאנחנו גורמים לקיטוע שלהם. אז זו התשובה לשאלה הזו. האם יש איזשהו לקח חיובי מהמגפה מבחינתי? אם אנחנו רוצים לקחת את העובדה שאנחנו, המגפה קידמה למרכז הבמה את כל התופעות הללו, אני חושב שזה לקח חיובי, אז אפשר להתחשב בזה. אני חושב שהיא הייתה, אפשר לחשוב עוד הפעם, אפשר לחשוב על המגפה לא רק כמכפיל סיכון, אפשר לחשוב עליה גם כעל מעין נייר לקמוס כזה, לבדיקת, ליכולת המערכות. המגפה הייתה יכולה להיות גרועה הרבה יותר, מקדם ההדבקה היה יכול להיות גבוה יותר, או לחלופין שיעורי התמותה יכולים להיות גבוהים הרבה יותר. אני חושב שבגלל שהם לא היו כאלה, אז המגפה עוד הפעם, היא הייתה טרגדיה בינלאומית וטרגדיה בריאותית ופגעה בהרבה מאוד אנשים. היא הייתה יכולה להיות גרועה הרבה יותר, ולכן אפשר לחשוב עליה כעל מעין אירוע כזה של סטרס טסט, בדיקת קשירות המערכות. לא בטוח שהמגפה הבאה תהיה כל כך רחומה כמו המגפה הזו. טוב, נעשה עוד שאלה או שתיים, נשתדל לסיים בתשע. בטח. איזשהו לזה, בוצעו הרבה השוואות בין תוצאות התפרצות מבחינה בריאותית, האם בוצע סקר בינלאומי השוואתי שמתאר את השפעת המגפה והתגובה מבחינת ביטחון תזונתי? עוד לא. אין סקר בינלאומי השוואתי שמתאר את השפעת הקורונה ואת התגובה מבחינת ביטחון תזונתי בפרמטרים.
לא סחר, לא ייצור, לא יבוא, לא משקי בית. יש קבוצות שהתחילו לעבוד על הדבר הזה, אבל אוספים עוד נתונים. המגפה השפיעה באופן בלתי, היא השפיעה על כולם, אבל היא השפיעה באופן בלתי פרופורציונלי. מדינות שונות נפגעו הרבה יותר ממדינות אחרות, ובאופן כללי בהקשרי ביטחון מזון, כמו שקורה בהרבה הקשרים אחרים, אותן אוכלוסיות שסובלות בלאו הכי מחוסר ביטחון מזון, סובלות יותר בזמן הקורונה. אז החלשים נפגעים יותר. ואולי נסיים עם השאלה הזאת. איך חותמים את התיאום הבינלאומי של הקורונה לתיאום בינלאומי? אז נחכה רק משהו. איך מנצלים את, נקרא לזה, האנרגיה ואת המומנטום החיובי סביב הקורונה לשינוי האקלים? אני חושב שלא הספקתי לגעת בנקודה הזאת, זו סוגיה חשובה. אני לא חושב, וזו אמירה מעט נחרצת, אבל לצורך העניין, אני לא חושב שהיה תיאום בינלאומי סביב הקורונה. אני חושב שמדינות הגיבו למגפה הזאת באופן שונה לחלוטין, חלק שמרו על השמיים פתוחים וחלק לא, חלק הכניסו אוכלוסיות נשאיות וחלק לא, חלק היו שעננות לחלוטין וניצלו את העובדה של המגפה, לוקח שבועיים שלושה להגיע לחופי הבית כדי לסגור ולהיערך ולקנות מכונות, וחלק הקלו ראש בדבר הזה, ויש ציטוטים מהבית הלבן בסוף פברואר 2020, שאתם לא יודעים אם לצחוק או לבכות, אבל הדברים האלה זמינים באינטרנט. אני לא חושב שהיה תיאום בינלאומי, אני חושב שצריך תיאום בינלאומי, והצעדים העיקרים שצריך לנקוט כדי להתחיל את השינוי שדיברנו עליו, אני חושב שתגובה ממשלתית הרבה יותר נבונה, והשקעות במגזרי מפתח, ובהקשר של מה שדיברנו עליו היום, אז אגרוטק ופודטק ברמה הלאומית בטח, וברמה הבינלאומית, זה מגזרים שצריכים לזכות, ובהקשר הזה גם חקלאים בכלל, מגדלים, מגדלים של משק החי, ואותם יזמי טכנולוגיה ומדענים צריכים לקפוץ הרבה, הרבה, הרבה יותר גבוה בראש סדר העדיפויות הלאומי והבינלאומי, אם העתיד נמצא בחקלאות, אז החבר'ה שמעצבים את עתיד החקלאות צריכים לעמוד בראש המחנה הזה, ולזכות לתמיכה הרבה יותר נרחבת מהמדינה. אני עוצר כאן. אני יכול להמשיך גם. אסף, תודה. שומעים? אסף, אור, שומעים? מקסים, אנחנו צריכים להיפרד. בהתחלה הגדולה הזאת של האירוע הראשון בסדרה, אני מודה לך ולגדעון על הווירטואוזיות של הבהירות, גם הייתה פה שיחה מקצועית, כי בגדול, כשגדעון מקשיב לזה, הוא שומע את זה עם כל המערכת וכל השגרירויות הישראליות, יש אוזן גדולה למה שנאמר פה היום, מעבר לקבוצה של האנשים שהזילו לנו, אז אני רוצה להודות לך, ואנחנו שמחים על האפשרות להתקדם קדימה ביחד ולעשות שיתופי פעולה עם אנשים כמוך. בסמינר הבא, אנחנו בפגישה הבאה לידיעתך, מי שנכנס לנעליים שלך, זה לא פחות ולא יותר, זה המנהל הקיימות של נטפים, מותג העל של ישראל בנושא של קיימות, ונתן ברק יספר איך הם ניצלו את הקורונה למנף את היחסים עם לקוחות ודברים בעודו, זה פחות או יותר וירטואו, מסוג הדברים שאתה שומע רק במקומות שאנשים באמת מחויבים, אז זה הולך להיות ניתוח אירוע של איך זה ייראה מהזווית של חברות וארגונים בינלאומיים, איך החברות הרציניות, אלה שכבר בעניין, עובדות, וגדעון ואני נהיה גם איתם, כדי אנחנו רוצים לשנע כוחות, ושיותר מיותר מהציבור של חברות ישראליות, לא רק כמו סטארט-אפים, ייכנס למשחק הזה של היעדים הגלובליים, ויביא לשוק את אותו גאונות ואת אותם יכולות שאנשים כמוך מייצגים אותנו בעולם. תודה רבה רבה. רספק. וכולם מוזמנים להיות בקשר עם אור. אור, אתה שם להם קשר איתך, איך הנה? קרן אור. חבר'ה, תהיו איתנו בקשר, נעדכן אתכם לגבי כל מה שקורה בקהילה. Let's do it. ותודה וערב טוב לכולם. גדעון, תודה רבה. תודה לכולם. אור, תודה לך ולקרן ולכולם על ההיערכות והמקצוענות. ולכל המאזינים שלנו. תודה. לילה טוב. תודה.